רבה למארגנים, תודה רבה ליושב ראש, יושבי ראש, ותודה לדוקטור מזוז בשערי צדק שהסכים להחליף אותי בביקור היום שאני אוכל להציג לפניכם. אז אני אדבר על אי ספיקת לב וכליות, על טיפול בעיקר בחולים עם אי ספיקת לב חריפה, כשיש להם גם פגיעה כלייתית. אין לי מה להציע. אז הלב והכליה הם כבר נפגשו אצלנו במסורת לפני הרבה שנים, פה על המזבח הזה בין השאר, כשנהגו להקריב אותם, אלוהים היה בוחן לב וכליות, ובאמת יש להם הרבה מהמשותף, יש להם גורמי סיכון משותפים, ואנחנו יודעים שכשאנחנו פוגעים באחד, אז הרבה פעמים גם השני נפגע. מדברים באי ספיקת לב על בין 30-50% מהחולים עם ספיקת לב, יש להם איזושהי פגיעה כלייתית עם קריאטינין קלירנס פחות מ-60. שני הסוגים העיקריים שאני מדבר עליהם זה הקרדיורינל, החריפים יותר, הקרדיורינל 1 והקרדיורינל 3, כשב-1 הלב מוביל את הפגיעה והכליה באה בעקבותיו, וב-3 זה הפוך. הפרטופיזיולוגיה היא מגוונת ויש הרבה מנגנונים שיכולים לגרום לפגיעה כלייתית כאשר יש לנו אי ספיקת לב. אני ארחיב בעיקר על ההמודינמים, שאנחנו מבדילים בין שניים שהם כנראה באים ביחד. אחד, פחות זרימה דם, פחות cardiac output, מוביל לפגיעה בכליות, והשני שאנחנו ערים לו יותר ויותר זה הלחץ הוורידי הגבוה. לחץ ורידי גבוה, גם הוא גורם לפגיעה כלייתית. כל השאר גם חשובים, כנראה פגיעה אנדותליאלית ונאורו-הורמונלית ואחרת. כשהכליה מובילה את הפגיעה והלב נפגע בעקבותיה, שוב יש לנו מספר מנגנונים, עודף נפח, חמצת כנראה שהיא חשובה, היפרקלמיה, ושוב פגיעה אנדותליאלית ונאורו-הורמונלית. דיברו קודם על ביומרקרים, ואני לא ארחיב, אבל התבקשתי להיות קצת פרובוקטיבי. זה הנפרולוגים לעומת הקרדיולוגים. יש לנו באמת ביומרקרים די טובים בקרדיולוגיה, טרופונין לפגיעה, נטורטיק פפטיידס לתפקוד. הביומרקרים של הכליות נשארו פחות או יותר עם סרום קריאטינין, למרות שיש הרבה ניסיונות לפתח ולהכיר בביומרקרים חדשים. היותר בולטים זה הציסטטין C, שמרקר יותר לתפקוד, האנגל אולי יותר מרקר לפגיעה. עבודה אחת חדשה שרק הוצגה עכשיו בכינוס, עוד לא במאמר, הקינזיס. עבודה של מייזל, שבדקה בדיקה יומיומית של אנגל בחולים שמקבלים שיתון עם אי ספיקת לב, האם אנחנו יכולים לחזות את הפגיעה הכלייתית, והתשובה הייתה לא. לא הצליחו לחזות עם האנגל לא את ה-acute kidney injury ולא את הצורך ברנל replacement therapy ולא את השילוב ביניהם. אז יש לנו עדיין הרבה כנראה מה ללמוד ולפתח ביומרקרים חדשים. מה לגבי הטיפול? אז הטיפול באי ספיקת לב חריפה הוא נע בשני ערוצים עיקריים. יש לנו איזשהו טיפול גנרי, שזה כל מה שיש פה משמאל, כמקובל, חמצן, non-invasive או invasive ventilation, דיורזיס לרוב, כי רוב החולים האלה באים עם volume overload, אינוטרופים אם צריך, vasodilators אם אפשר, mechanical support אם אפשר. בסוף אנחנו משתדלים לבנות להם טיפול heart failure כרוני להשתחרר הביתה, ולפעמים אנחנו נזקקים ל-renal replacement therapy. במקביל לכל זה אנחנו מנסים לזהות ולטפל בגורמים מאיצים, שספציפית, כשמדברים על קרדיורנל, אז לשלול רנל ארטריסטנוזיס ולשלול טיפול תרופתי שאולי יזיק להם, או אמוליזה, במקביל דברים אחרים כמו PE, acute coronary syndrome, הפרעות קצב וכו'. אז מקרה רק לאחרונה, השבוע הזה במחלקה, גבר בן 65, שהעניין העיקרי שלו כרגע זה לשרוד עד החתונה של הבן שלו, שזה עוד חודש. הוא יש לו נון-איסכמיה מקרדיומיופתיה, בעיקר ולבולרית, אחרי מספר ניתוחים למסתמים האורטלי והמיטרלי, והוא בווינטריקולר פייליור, יש לו יתר לחץ ריאתי ויש לו סביר TR, חולה די אופייני מספיקת לב, יש לו גם כרוניק אטריאל פיברליישן ו-CRTD, מקבל קומדין דרך אגב.
ויש לו סקרת, בעבר היה לו היפרטנשן, עכשיו כבר אין לו. בנוסף, לאחרונה גילינו לו Q-Fever, והוא התחיל טיפול, ויש לו הפטיטיס C. הקרטינין שלו 3.3, כרוני, שזה יוצא EGFR של בערך 20. לפני 3 חודשים הוא היה במחלקה, קיבל טיפול והשתחרר, מאז הוא באשפוז יום, מקבל טיפול בפוסיד, והוא הגיע עכשיו עוד פעם, אחרי שהוא כבר נפל בבית, עם הנסרקה, קוצר נשימה, וזה הלחץ דם שלו, 102/70. אז איך נטפל בחולה הזה? לפי הגיידליינס החדשים, האירופאים, זה הטבלה של הטיפול באקיוט הארט פיילר. החולה הזה כמובן שהוא wet patient, זה רוב החולים, 95% מהחולים. לגבי הפרפוזיה שלו, הגפיים שלו לא היו קרות, הלקרץ שלו לא היה גבוה ולא היה מבולבל, אז הוא wet and warm, והלחץ דם שלו הוא לא גבוה, לכן הוא congestion קרדיאלי, והטיפול בו בדיורקטיקה, אפשר לנסות vasodilators, ואם אנחנו לא מצליחים בדיורקטיקה, אז ultrafiltration. אז כמה דיורטיקה ואיך לטפל בדיורטיקה? זה איזשהו עיקרון מנחה שאני יותר ויותר מתחיל להאמין בו. התמיכה היא רטרוספקטיבית במספר עבודות, כבר בעיתונים טובים, אחד מהדיוק והשני מתוך האברסט טרייל. העיקרון של המוקונצנטריישן, אנחנו מנסים לסחוט את החולים האלה עד שיצא העודף מים בצורה מקסימלית, והסחיטה הזאת היא עד שאנחנו מגיעים להמוקונצנטריישן, שפה הם בדקו אותה לפי ההמטוקריט, וכשהם הגיעו, החולים שהגיעו לעלייה בהמטוקריט משמעותית, היה להם יתרון survival. זאת אומרת, אנחנו מטפלים בקונג'שטן למרות שאנחנו יכולים להחמיר את התפקוד הכלייתי, ובחלק מהחולים האלה עם המוקונצנטריישן באמת הייתה החמרה בתפקוד הכלייתי. זה בניגוד לעבודות אחרות שהראו שחולים עם worsening renal failure, חולים שמחמירים את התפקוד הכלייתי, יש להם קבוצה פרוגנוסית גרועה יותר, אבל זה עדיין לא אומר שכשחולה בא עם ספיקת כליות ואי ספיקת לב, לא צריך לטפל בו בהוצאת עודפי הנפח. ואנחנו, זה מה שאנחנו עושים. איך עושים את זה באשפוז? זה ככה, איך הדברים קורים במהלך האשפוז. בהתחלה החולה בא חריף, אנחנו מתחילים משתנים ואו אינוטרופים או דילייטורס לפי מה שמתאים לו. אחר כך אנחנו מנטרים את החולה יומיומית, ובאיזשהו שלב אנחנו יכולים להוריד את הטיפול הזה ולהתחיל לבנות לו את הטיפול האחרוני לספיקת לב. יש פה מעבר גרסאות ממקינטוש. במקביל לכל זה, מתישהו אנחנו יכולים לבנות איזשהם טיפולים התערבותיים, אם הוא צריך צנתור, אם הוא צריך איזשהו CRTD או mitral clip או אחד מהם. מה הפרוטוקול? ואני לא אקח לאיליה יותר מדי את הבמה, שהוא ידבר יותר על האספקטים הנפרולוגיים, אבל אנחנו לא כך יודעים שמתן של high dose מול low dose, או מתן של continuous מול bolus furosemide יעזור לחולים. זה לא הוכח בעבודה הזאת. יחד עם זאת, מהניסיון האישי שלי, של עוד הרבה אנשים, continuous בחולים שנתקעים ואנחנו לא מצליחים לשתן אותם, continuous dose של IV furosemide נראה שהוא יעיל יותר. אין לי תמיכה ספרותית להוכיח את זה. ניסיונות לשפר את החולים לא על ידי משתנים, נטואטיק פפטיידס, לא כל כך הצלחנו להראות כרגע, הניסרטייד די נכשל. פה בדוז טרייל שבדק ספציפית חולים עם אי ספיקת כליות, GFR פחות מ-60, ניסו דופמין במינון משתן, 2 מייק לקילו לדקה, לעומת פלסבו, לעומת ניסרטייד, ולא היה שום הבדל בין שלושת הקבוצות האלה. במדדים של מתן שתן או עלייה בציסטטין C כעדות לנזק כלייתי. אבל יש לנו newcomers, יש תרופות חדשות בהורייזנס, אחד מהם זה האולרטייד, איזשהו סוג אחר של נטרוטיק פפטייד שעובד יותר ישיר על הכליה, יחד עם עוד מגוון של דברים טובים שהוא יכול לעשות. בעבודות קטנות שהן phase 2 trials, במינון של 15 ננוגרם לקילוגרם למינית, היה
איזשהו שיפור בקריאטינין, היה גם שיפור ב-BUN, אנחנו כולנו מחכים ל-TRU-HF, שזה מחקר גדול, פייס 3, של התרופה הזאת שאמור ממש להשתחרר עכשיו, הוא סיים את הגיוס שלו, ושם נקבל תשובה אם התרופה הזאת היא תהיה יעילה או נשק חדש או לא. עוד ניוקאמר מבחינת הטיפול באקיוט הארט פיילר, הסרלקסין, פה המחקר הדגל שלהם, הרילקס HF, הראה שיפור בתמותה ב-180 יום, ויש לנו את המחקרים הנוספים של התכשיר הזה שעכשיו מגייסים או כבר עומדים לסיים. כשעשו אנליזה מתוך המחקר הזה לחולים לפי תפקוד כליה, והיו די הרבה חולים עם GFR פחות מ-60 או פחות מ-50, החולים האלה היה להם עוד יותר בנפיט ב-180 יום, לעומת החולים עם ה-GFR מעל 60, פה אתם רואים את זה, ה-hazard ratio משמאל, לעומת התפקוד הקהילתי הטוב יותר, זאת אומרת יש לנו אולי מידה של אופטימיות להגיד שהתרופה הזאת היא תהיה יעילה עוד יותר בחולים עם הקרדיו-רינל. מה לגבי הטיפול הכרוני, הבנייה של הטיפול ההמשכי לחולים עם האי-ספיקת כליות? אנחנו מאוד אוהבים את ה-ACE או את ה-ARBS, לפעמים נמנעים קצת מלתת אותם לחולים עם אי-ספיקת כליות קשה, אם ה-GFR פחות מ-30 אנחנו נזהרים, אם הוא בין 30 ל-60 כדאי לתת אותם ואפילו בשביל הכליה, תוך מעקב הדוק אחרי הקריאטינין והשלגן, אם יש עלייה קלה לא נורא, אם יש עלייה קשה אז אנחנו נזהרים, גם בטה בלוקרס יכולים קצת להחמיר תפקוד כליה, עדיין אנחנו נותנים אותם. לגבי המינרל קורטיקוליד רצפטור אנטגוניסט, ה-MRAs, צריך להיזהר מהיפרקלמיה, אבל אנחנו עדיין לפעמים נותנים אותם תוך מעקב הדוק אחרי השלגן. פה בעבודה הזאת הארץ הארטפלה ניסו לבדוק MRA חדש, הפינרנון מול האפלרנון, בדקו אותו בחולים שיש להם או סכרת או הרוב עם CKD, 30-60, לא היה הבדל באנפוינט שהם בחרו, שזה ירידה ב-NT-proBNP כעדות לשיפור באי-ספיקת לב, אלא שבאחת הקבוצות, זה היה dosed finding trial, באחת הקבוצות פה באדום, בין 10 ל-20 מיליגרם, כן היה איזשהו שיפור באנפוינט של ה-180 יום, אז יש אולי איזשהו עדות ל... משהו טוב בהמשך גם מהתרופה הזאת, אנחנו צריכים לראות. מה לגבי אינוטרופים? באופן כללי זה המנגנונים שבהם אינוטרופים עובדים על הלב, הדובוטמין עובד דרך הבטא רצפטור, הדיגוקסין שאנחנו די זהירים בו באי ספיקת כליות, אם אנחנו נותנים זה במינונים מאוד מאוד קטנים, עובד דרך הסודיום פוטסיום ATPase, המילרינון כאן עובד להעלאת הסייקליק AMP, גם הוא מופרש דרך הכליה, ואם אנחנו נותנים אותו במינונים מופחתים, ויש את הלבוסימדן שלא נבדק באי ספיקת כליות, עובד במנגנון אחר, קלציום מימטי. באופן כללי, לגבי מתן של דובוטמין באי ספיקת לב, אין לנו ביטחון שהוא יעיל, יש מטאנליזות שיראו אפילו איזשהו נטייה לנזק, אבל אנחנו לא יודעים, זה לא היו עבודות רנדומליות ברובן, ואין לנו למעשה ידע על... אנחנו נותנים נוטרופים כשצריך, כי אנחנו חושבים שהחולה לא מסתדר בלי. במקרה שלנו, אותו חולה שהצגתי קודם, הוא קיבל קונטיניוס IV פורוזמייד 10 מיליגרם לשעה, הוא קיבל אפלרנון במינון גבוה, הוא קיבל גם זרוקסילין אנטרנייטינג, ומילרינון במינון נמוך, ובסוף העברנו אותו ללב הסימנדן, שחטנו אותו כמה שיכולנו, הוא הוציא 10 קילו של עודף נוזלים במהלך של שבועיים, שזה פחות או יותר הקצב שאנחנו אוהבים. הקריאטינין השתפר מ-3.3 ל-2.4, שזה GFR 24, וכששחררנו אותו, אז שחררנו אותו עם טיפול דרך הפה, כולל הידרלזין, כאיזשהו after load reduction, שאנחנו מרגישים אותו יותר בטוחים באי-ספיקת כליות, למרות שהוא לא יעיל כמו ה-ACE או ה-ARBS. כמה מילים על מקניקל ספורט,
לפעמים כשהלב כושל אנחנו מנסים לשפר אותו באמצעים מכניים ולא באמצעים תרופתיים. יש לנו מספר אפשרויות לעשות את זה לטווח קצר, לתקופה קצרה. האינטראורטיק בלון פאמפ, האימפלה או הטנדם הארט. אני אתרכז באימפלה כי זה איזשהו כלי חדש שאנחנו משתמשים בו בשערי צדק. זה משאבה שמושתלת דרך עורק הירך, נכנסת לתוך הלב השמאלי ויושבת כאן כשהיא שואבת דם מתוך החדר ומזריקה אותו לאבי ארוכים. יש מספר סוגים, כשאנחנו משתמשים בקרדיו פרוטקשן, CP, שנותן בערך 3 ליטר לדקה של תמיכה. ככה זה נראה בסרט, בחדר צנתור, או באקו, אתם יכולים לראות פה את האימפלה יושבת דרך המסתם האורטלי, והיא מזרימה דם מכאן לכאן. ברג'יסטריז אפשר לראות שהאימפלה הזאת יכולה לשפר את הקרדיק ארטפוט ואת הלחץ דם, ואנחנו מקווים שבחולים מאוד קשים, אם אנחנו תומכים המודינמיק בחולה, אז גם התפקוד הקהילתי שלו ישתפר, אבל אין לנו נתונים על זה. מה שכן יש לנו נתונים זה על המשאבות היותר רציניות. פה אתם רואים את ה-Heart Mature, שזה True Elvad שאנחנו משתילים בניתוח, שואב דם מהחדר השמאלי, מזריק אותו לאבי העורקים, זה תמיכה לזמן ארוך יותר ונותנת תמיכה מלאה של 5 ליטר לדקה לחולים. האלווד יכול לשפר את התפקוד הכלייתי כי הוא משפר את הקרדיק אאוטפוט והוא מוריד את הוונוס קונג'שן לטווח ארוך יותר. ולפחות בשתי עבודות, כאן העבודה של ראסל מ-2009, כאן עבודה שאני הייתי שותף לה, על 83 חולים עם heart mate 2, יש שיפור ב-GFR לאחר השתלה של אלווד, גם בחולים, ב-50 חולים שהיה להם GFR פחות מ-60, וזה היה פרסיסטנטי גם אחרי חצי שנה. אז לסיכום, הלב והכליה הולכים ביחד, כשאחד נפגע הרבה פעמים גם השני נפגע. אנחנו עדיין מחפשים ביומרקרים יותר טובים לכליות. הטיפול בקונג'שן זה העיקר, עד המוקונצנטריישן, וזה יכול לשפר outcomes. אנחנו מחפשים תרופות חדשות, יש כמה תרופות בהורייזנס, ואם אנחנו נשפר את התפקוד הלבבי בין השאר על ידי תמיכה מכנית, לרוב זה גם משפר את התפקוד הכלייתי. תודה רבה.